אז הגענו לצעד השלישי, בדרך לעצמאות אישית. אנחנו הכרנו את המגבלות שלנו ואת האמונות האלה שהפריעות לנו, אנחנו אתגרנו אותם, אנחנו שאלנו שאלות, ועכשיו הצעד לחזק ביטחון עצמי. אז ביטחון עצמי זה לא איזו תכונה שאנחנו נולדים איתה, זה לא איזו מיומנות שתמיד הייתה לנו, זה מיומנות שאפשר לפתח ואפשר ללמוד, וגם אם יש לו קצת אז תמיד אפשר לחזק את זה, וזה קל וזה לא כזה קשה, כמו שאנשים מאוד מפחדים מזה. מי שלא מצליח כמובן יכול ללכת לטיפול, אבל אני אתן לכם כמה טיפים קטנים שיכולים לעזור לכם לעשות את זה לבד. אז קודם כל, ניצחונות. תחגגו את הניצחונות שלכם. הצלחות קטנות, תצברו הצלחות. זה בסדר, גם אם הן קטנות וגם אם גדולות, וגם אם לא הגעתי ל100, גם ה80 וכמה ה70, יש פה הצלחה. אז כל יום תשבו לכם בסוף יום או בתחילת יום ותגידו, מה השגתי היום? איפה אני במקום טוב יותר מאתמול? זה התחלה מאוד מאוד חזקה וחשובה בדרך להעצים ביטחון עצמי. דבר הבא, זה בסדר להיחשל. אל תלחצו מזה, אל תעצרו בגלל זה. עכשיו, לכל אחד יש את הכישלון הקטן או כישלון, או שאמרו לו לא בדרך. אבל אף פעם אתם לא יודעים מתי יהיה כן. אז תמיד תמשיכו ותנסו, כי זה בסדר להיחשל. מה שחשוב זה ללמוד מזה ולהתקדם הלאה. אני רוצה עוד משהו לתת לכם, טיפ קטן, זה ליציאה מאזור הנוחות. כשאנחנו נמצאים במקום שהוא סבבה לנו וכיף לנו, אנחנו לא נתקדם, לא נעשה כלום. מה שחשוב באמת, יש משפט שאומר, תסגרו דלת, תפתחו דלת חדשה, תיפתח. אז תפתחו דלתות, תפתחו חלונות, תעיזו, אתם תהיו מופתעים כמה אתם מסוגלים, כמה הפתעות יש בעולם, כמה אפשרויות או דברים כיפים מחכים לכם. רק תעיזו ותנסו. דבר הבא, זה תקשיבו לאנשים שבאים ונותנים לכם פידבק טוב. תשימו מסביבכם אנשים שמעריכים אתכם ויודעים להעריך אתכם, שיכולים לתת לכם טיפים או דברים, כל מיני דברים, איך לחזק את עצמכם, תהליכים שאתם, או ייעוץ טוב שהם יכולים לתת לכם. ובנוסף לזה, תרחיקו את האנשים שיש להם פחדים, כי זה הפחדים שלהם. מישהו שיגיד לכם, אתה לא תצליח, זה שלו, זה לא שלך. אז את הדברים האלה תרחיקו, תעצמו אוזניים ואל תקשיבו לדברים כאלה, כי הדברים האלה רק מורידים אותנו. אז תקיפו את עצמכם באנשים שמעריכים אתכם, ואנשים שיודעים לתת עצות טובות, חברים, משפחה, זה לא משנה מי. העצות האלה וההדהוד הזה שזה נותן בנו, זה רק מחזק אותנו. דבר הבא, אני חושבת שאתם צריכים להבין שזה בסדר. אנחנו לא לבד, תמיד יש לנו סביבנו אנשים, ואם לפעמים קשה לבד, אפשר לעשות את זה עם איזה מטפל או עם מישהו שאתם סומכים עליו, שיכול לתת לכם טיפים ולעזור לכם לחזק את הביטחון עצמי. דבר נוסף שאפשר, זה תלמדו מהצלחות של אחרים. יש אנשים שאתם מעריצים, יש אח שהצליח ואתם יכולים ללמוד מההצלחה שלו, זה לא משנה מי, יש בסביבה איזה מנהל שאתם יודעים להעריך, יש שכנים שאתם יודעים שהם הצליחו, תחקרו, תבדקו, תראו אנשים האלה הצליחו, ואתם יודעים שאתם יכולים ללמוד דברים קטנים מאותם אנשים, קחו את הדברים שאפשר לנצל, תחגגו את החיים, תנסו את הדברים שאתם רוצים לעשות, תעיזו בחיים, תשחררו את הדברים שכבר לא שייכים לכם, שהם רק עוצרים אתכם, הם לא יביאו לכם כלום. ומה שחשוב, שאתם לא לבד, ואם זה קצת קשה, תפנו לעזרה. יש המון מטפלים מדהימים שיכולים לעזור. אפשר לפנות אליי ואני אשמח בשמחה לעשות תהליכים. לפעמים מה שצריך באמת לשחרר זה לדעת שאנחנו לא לבד. הידיעה הזאת שזהו, זה גמרנו. סיימנו את השלב הזה בחיים, אנחנו רוצים להגיע למקומות אחרים, אז תשחררו את העבר, תעבדו היום בעתיד ותעצימו את העתיד שלכם, ושיהיה לכם הכי כיף והכי מוצלח. ואני מוכנה לשמוע, מחכה לקרוא תגובות, איך אתם יכולים להתקדם עם העצות האלה,
שווה לחכות כי יש את הצעד הבא.